שלום, כולם כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-22 ל-29 בדצמבר 2018. זה המקום שבו אנחנו מדברים על מזג האוויר, השמיימי, מה קורה בכוכבים בשמיים, מה האנרגיה שיש בשמיים בשבוע הקרוב ובימים הקרובים ואיך זה משפיע על כולנו. אז אנחנו מגיעים בעצם למה שהיה נחשב ועדיין גם כן תחילתו הרשמית של החורף. בעצם, בדיוק כמו ההבדל בין האביב לקיץ, אנחנו נמצאים סוג של באמצע החורף כבר. והימים, ממחר, ה-22 לחודש, 22 בדצמבר, יום שבת, בעצם מתחילים להתארך חזרה. אבל הקור עדיין מתעצם. השמש עוברת לגדי. אנחנו לקראת צמידות בין שבתאי והשמש בשבוע הבא, ונדבר על מה זה אומר. ובאופן כללי, סליחה, יש הרבה אנרגיה של גדי בשמיים. אנחנו חווים ירח מלא בסולסטיס הזה, ביום היפוך החורף הזה, ירח מלא בסרטן אל מול שבתאי והשמש. דיברתי על זה בשבוע שעבר בסרטון, אני לא הולך להרחיב על זה המון הפעם, רק להגיד שזה זמן של לקיחת אחריות, זמן שהסדר והארגון והבגרות בחיים חשובים יותר מתמיד. זמן לשים דברים על מסילה שיכולה להתקיים על פני המציאות, על לחשוב על אופקים אסטרטגיים ולא להתעסק בכיבוי שריפות מיידי. לקחת את האחריות על הכתפיים ולצעוד זקופים קדימה. התובנות, האסימונים, המידע, הידע, הלימוד שיכול להתווסף לנו מזה, אדירים. ה-23 לחודש, יום ראשון, הוא יום מאוד רגיש. אנחנו צריכים לשים לב לא לפגוע באנשים ולא להתנהג מתוך המקום הפגוע בעצמנו. במיוחד בשעות הצהריים והבוקר. אחרי זה, היום הזה מאוד נרגע. מאחר הצהריים הוא כבר מצוין לכל מה שקשור למוח ימני, כל מה שקשור לאנרגיה שהיא נקבית יותר ואמנותית ורוחנית וטיפה יותר פסיבית, אינטרוספקטיבית. והוא מצוין גם כן למערכות יחסים, אהבה ואינטימיות, יום ראשון בלילה. בכלל, סיפוק מכל סוג. ביום הזה חירון יעמוד גם ב... צמידות להיג'יה אלת הבריאות, עניינים של בריאות, כל זה קורה במרובה בירח ביום הזה, עניינים של בריאות יכולים לעלות על הפרק, איך לטפל בזה, איך לטפל בעצמנו או בחיים שלנו כדי שהם יהיו יותר היגייניים, יותר תקינים, יותר בריאים. הנושאים האלה בהחלט על הפרק עכשיו. יום שני, ה-24 לחודש, בוקר מאוד אנרגטי, יכול להיות אפילו טוב כדי להספיק הרבה דברים, אבל מהצהריים יש אנרגיה הרבה יותר הפכפכה ומתסכלת בשמיים, ואז צריך לקחת דברים הרבה יותר בשיקול דעת, הרבה יותר במתינות, ולקחת קצב שהוא יותר איטי, שלא מצפה גם ליותר מדי, ומרשה לעצמו להתנהל מול הפתעות ומול שינויים בלוז ומול... בנינוחות יתרה יחסית. גם התקשורת שלנו ביום ראשון בערב, סליחה, ביום שני בערב, ולאורך כל הימים האלה, יכולה להיות קצת חסרת סובלנות וסבלנות, וקצת מתסכלת. להעריך, מה שנקרא, enhance your calm. הגבירו את סובלנותכם ואת שלוותכם, כאשר אתם מדברים עם אנשים, זה זמן בגדול שאנחנו נכנסים גם לתקופה שיהיה יותר מדי צעקות מכל כיוון. כל אחד ירצה להשמיע את הקול שלו, את הדעה שלו, את האמונה שלו, ויכולות להיות מלחמות אמונה, מלחמות אידיאולוגיות, ובכלל המון המון רעש, המון המון פלברה, המון המון פלצפנות. אנחנו צריכים לשים לב איפה אנחנו בתוך כל המשחק הזה. יום שלישי, 25 לחודש, מרקורי יעמוד במדויק במרובה לנפטון, זאת גם השפעה שאנחנו חושים כמה ימים לפני, כמה ימים אחרי. זה מה שמוסיף לתקשורת שלנו להיות קצת לא ברורה,
להיות קצת לא מובנת, להיות רגישה מהרגיל, להיות רגשית מהרגיל. אולי קצת פאסיב אגרסיב, לבלוע דברים עד שכבר צריך לשפוך אותם החוצה ואז הם נשפכים בצורה לא, בלי שליטה. אז התמות האלה יכולות במיוחד להיות שם ביום שלישי, ה-25 לחודש, אבל הירח באריה ובמשולש ליופיטר באותו יום זה בסך הכל יום שאנחנו יכולים מאוד ליהנות בו. יש גם משולש למרקורי בערב. בלילה המאוחר שימו לב לדרישות שלכם ולרצונות שלכם מבני הזוג וההפך. 26 לחודש, יום רביעי, יום לצאת בו מהשגרה, יום לעשות בו דברים קצת אחרת, יום לחשוב מחוץ לקופסה, להרשות לעצמכם להיות יותר גמישים ויותר אינדיבידואליסטים ביום הזה, זה יכול להשתלם, במיוחד החל מאחר הצהריים. אנחנו נכנסים לסוף שבוע נעים, משולש לשמש ביום חמישי 27 לחודש, להיזהר מתענוגות יתר ביום חמישי הזה, מלרצות לאכול עוד עוגה ולשים את הרגליים למעלה, כי אנחנו יכולים לפספס דברים חשובים במובנים של עבודה, קריירה, קידומים, שיכולים להיות מאוד טובים ביום הזה. בכלל, הנתינה שלנו מאוד נחשבת בתקופה הזאת, כמה אנחנו נותנים לאנשים שאנחנו נמצאים איתם במערכות יחסים, בכלל, לא רק זוגיות, גם בעבודה, גם במערכות יחסים חבריות, מה אנחנו נותנים, מה אנחנו מקבלים, כל הדברים האלה נמצאים על הפרק כרגע, ויש אפשרות לתת יותר, ולתת בצורה יותר איכותית גם כן. יום שישי, ה-28 לחודש, שים לב עם התקשורת שלנו, אבל בעיקרון, בין חמישי לשישי בלילה, זמן מצוין לאינטימיות וליציאות ולהנאות. גם הבוקר של יום שישי הוא מעניין מאוד, יכול להיות עמוק, אנחנו רק צריכים להיזהר, לא להיות דרמטי מדי, לא להיתפס בתוך הרגש ובתוך הדרמה על דברים שהם לא באמת כאלה גדולים, במיוחד בעניינים של זכרים ונשים, וזה קצת מתגבר לקראת הערב. בערב אנחנו יכולים להיות לעומתיים מדי, קונפליקטואליים, אגרסיביים, וצריך גם להיזהר שכאלה אנרגיות לא יופנו כלפינו, ואם כן, לקבל אותם מאוד ברכות ולהחליק. כמובן, לשמור על עצמכם ולעמוד על הזכויות שלכם, אבל אם אפשר להחליק, להחליק. ונוס תהיה במשושה מדויק לפלוטו ביום הזה, יום שישי בערב. זאת שוב השפעה שאנחנו מרגישים לאורך כל השבוע. זמן מצוין להעמיק את מערכות היחסים שלנו, את האותנטיות שלהם, את העומק והתובנות שלנו לגבי מה עושה אותם מוצלחות או לא. רק שוב, לא לחפור עמוק מדי ולא להיות אכזריים, להיות מאוד אדיבים גם כלפי עצמנו, גם כלפי אחרים, כשאנחנו מרפים. יום שבת, ה-29 לחודש, יום קצת קונפליקטואלי, הערב המאוחר כבר נראה יותר נעים ויותר טוב. הייתי שם לב מאוד ליחסים בין גברים ונשים ביום הזה, הייתי שם לב מאוד להתמודדות שלי עם סמכות או עם זה שאומרים לי מה לעשות ביום הזה. גם מאדים, כוכב האנרגיה הזכרית נמצא בצמוד לחירון ביום הזה במדויק, שוב השפעה שאנחנו מרגישים אותה לאורך כל השבוע, גורמת לנו להתמודד עם הכאבים שלנו, גורמת לנו להתמודד עם המגבלות שלנו, גורמת לנו ללמוד לעשות דברים בצורה עמוקה ורוחנית יותר, בצורה שהיא יותר מדויקת לנו, אבל בהחלט זמן פציעות. ולכן תיזהרו כל השבוע יותר בדרכים, תיזהרו יותר בבית, שימו לב, זה זמן קלאסי לפציעה שלא נדע, וגם קלאסי לריפוי של דרכי העשייה שלנו, דרכי ההתמודדות שלנו עם החיים, ההגנה שלנו על עצמנו לא אוהב את המילה הזאת כל כך, התקפה, אבל הלחימה שלנו למען עצמנו, המגן והחרב. וכפי שאמרתי בתחילת הסרטון, אנחנו הולכים לקראת שבוע שיהיה בו צמידות בין שבתאי ובין השמש בינואר, שני בינואר אם אני לא טועה. זה זמן שוב שמדבר על לקיחת אחריות, מדבר להסתכל על עצמנו ועל החיים כפי שהם, לא כפי שהיינו רוצים שהם יהיו, לא כפי שאנחנו פחדים שאנו, להסתכל על מה שיש, להדק את החגורה, לקחת את התרמיל על הגב ולהתחיל לעשות את העבודה שצריך לעשות. לפעמים הזמן הזה יכול להיות קצת מדכא, קצת מדחדך, יש בו הרבה יותר מדי רצינות,
ושפיטה, ולכן יהיו חמים, אוהבים ואדיבים וטובים אל עצמכם ואל אחרים בזמן הזה במיוחד. וכאשר אתם מרגישים את עצמכם נמשכים לכיוון של הדכדוך, כאשר אתם רואים כמה עבודה יש לפניכם, זכרו את הסיפור עם שני הזאבים, זכרו שיש לנו אחד טוב ואחד רע בפנים, והם נלחמים בתוכנו כל היום, ובסוף היום מי שמנצח זה מי שאתם האכלתם. אל תאכילו את הזאב הרע בזמן הזה, תזכירו לעצמכם שהעבודה שאתם עושים כרגע והריסון שאתם לוקחים על עצמכם כרגע יש לו מטרה. אתם בעצם מגשימים משהו, אתם עובדים על משהו, אתם מביאים משהו אל תוך העולם הזה ואתם מתבגרים. אז שיהיה לנו שבוע מצוין, תודה שהקשבתם. הקבוצות, מתחילה קבוצה של מתחילים וובינארית בשני לינואר, יש הנחה של 18% עד סוף שנת 2018, היי אחוזי הנחה. מי שרוצה או רוצה להצטרף לקבוצת הבסיס הוובינארית, זה אומר שאפשר ללמוד איתי מכל מקום, דרך המחשב, הטאבלט או הטלפון החכם, שעה וחצי בשבוע שמתחברים לכיתה. המחיר במקום 3,300 יהיה 2,900 בלבד אחרי הנחה. שווה שווה שווה. קבוצה קטנה, מספר מקומות מוגבל, השני בינואר. וקבוצת תרגולי מפות, כל שבוע אנחנו מתרגלים מפה של מישהו או משהו אחר, שגם נפתחת בחמישי לינואר, מוצאי שבת, גם אותם שעות 7-8:30 בערב, דרך המחשב. מי שרוצה או רוצה להירשם, כנ"ל דרכי, 150 שקל לשיעור יחיד, 120 שקל אם לוקחים 5 שיעורים או יותר, ו-100 שקלים לשיעור אם לוקחים 10 שיעורים או יותר. שוב, 18% הנחה גם על זה, עד סוף השנה. שיהיה לנו שבוע מצוין, ותודה על השיתופים, תודה על הקידומים, תודה על ההערות והלייקים, שנחיה הרבה, ונשגשג, אמן!